מה הקשר בין הבינה האנושית לבין הבינה המלאכותית, הגמישה והכללית שתקום בתוך כמה עשורים? הבינה שתהיה על-אנושית ועל-אנושית. קודם כל כמה הגדרות. אני מדבר פה על בינה מלאכותית שתהיה תוכנה שרצה על מחשבים. אני מאמין שיהיה דבר כזה תוך כמה עשורים, ובהמשך אני אתאר למה. אני מדבר פה לא על בינה מלאכותית שקיימת היום, כמו גוגל, כמו משחקים מסוימים, אלא על בינה כללית וגמישה. נגדיר מהי בינה. בינה היא אופטימיזציה של פונקציה. בינה היא מילה עם הגדרות שונות, מילה עמוקה, קשה להגדרה, ולכן אם אתם לא רוצים לדבר על בינה, אז תדברו על אופטימיזציה. אופטימיזציה, כלומר הניסיון למרב, להגיע למקסימום של פונקציה מסוימת. ניקח את הדוגמה הזאת. יש פה גרף, והיצור הזה צריך להגיע לנקודה הגבוהה ביותר בגרף הזה. היצור יכול לנוע שמאלה, ימינה, אחורה, קדימה, בשני ממדים בלבד. איך הוא יגיע לראש הפסגה? הוא יכול להסתובב בצורה אקראית לגמרי, ואז אולי הוא יגיע לראש הפסגה. או הוא יכול תמיד לשאוף לשיפוע הגדול ביותר שהוא יכול למצוא בקרבתו. בשיטה הזאת הוא יגיע לגבעה הקטנה, הוא אף פעם לא יגיע לראש הפסגה, אבל זאת שיטה. שיטה שלישית זה להבין את הגרף, להבין למה יש גבעה קטנה ופסגה גדולה, ובכך להגיע ישירות לראש הפסגה הגדולה. זאת דוגמה מאוד פשוטה. כפי שאמרתי, שני ממדים בלבד, והיא לא מייצגת את הבינה בעולם האמיתי שצריכה להתמודד עם ממדים רבים של החלטה, ברירות רבות. אבל בכל זאת, ההגדרה הזאת ממקדת אותנו במשהו חשוב, שזה הניסיון להביא איזשהו נתון למקסימום. במקרה הזה, הממד השלישי, הגובה, מסומן פה בגרף בתור רווח. באמת יש תוכנות פיננסיות שמנסות להגיע לרווח בבורסה. דוגמה פשוטה, בהמשך נראה דוגמאות מתוחכמות יותר של המושג הזה של אופטימיזציה. בתוך המרחב של בינות אפשריות, הבינה האנושית היא רק אפשרות אחת קטנה. זה הלקח החשוב ביותר שאני רוצה שתפיקו מההרצאות האלה. אנחנו כבני אדם, יש לנו מטרות מסוימות, יש לנו שיטות מסוימות להשיג את המטרה. קודם דיברתי על אופטימיזציה. מהם המטרות שלנו? תכף נדבר עליהם. אבל אנחנו, מקרה מאוד פרטי, גדלנו במישורי אפריקה כדי להתרבות. כיום יש לנו מטרות שנובעות מהרקע הזה. ולכן אנחנו מקרה מאוד ספציפי. אמנם אין מקרים אחרים בעולם היום של בינה כללית וגמישה, ולכן נראה לנו שהבינה האנושית היא האפשרות היחידה. אבל אל לנו להעניש באלף את כל הבינות האפשריות. כפי שאננס הוא מזון בין סוגי מזון רבים, הוא לא סוג המזון היחיד, כך גם המוח האנושי הוא סוג של בינה בין סוגי בינה רבים. לא לשכוח את זה. אילו היינו גדלים במקום שלא קיימים בו גלידה וגיות, רק אננס, אולי כמה מזונות אחרים, אולי לא היינו מבינים את מגוון האפשרויות, אבל יש מגוון של אפשרויות. ואני אנסה קצת לתאר את המגוון הזה, למרות שמאוד קשה לתפוס אותו, כי הוא לא קיים היום. מהי הבינה האנושית? דיברתי קודם על מטרות. אנחנו, בני אדם, יש לנו מטרות. קודם נתתי דוגמה של מטרה אחת. הממד השלישי בגרף ההוא, שהיה מסומן כרווח, לנו בני אדם יש ערבוביה של מטרות. אנחנו רוצים כסף, אוכל, אהבה, עושר ועוד דברים רבים. זה כמובן לא סך כל המטרות שלנו, יש לנו מטרות רבות. זה גם לא נכון להגיד שיש לנו רק מטרה אחת כמו עושר. אנשים מוכנים להקריב את העושר תמורת אהבה, כסף. אנשים לפעמים מוכנים להקריב כסף תמורת אהבה.
או ההפך, לצערי, ככה זה. לאנשים יש מטרות רבות ומגוונות. בכל זאת אנחנו שואפים בצורה קצת מבולבלת להגיע למקסימום של כל הדברים האלה, באיזשהו מאזן לא מוגדר. אפשר לתאר לעצמנו בינה ששואפת רק לדבר אחד, רווח, כפי שאמרתי בדוגמה הקודמת. כל מה שהיא עושה זה לאסוף כסף. איך שהיא תעשה את זה אני לא יודע. אני יודע איך בני אדם אוספים כסף, אני לא יודע איך הבינה הזאת תעשה את זה, אבל לפי הגדרת הבינה אני יודע שהיא תביא את הדבר הזה למקסימום, אופטימיזציה. אם ניקח את האיש העשיר ביותר בעולם, וורן באפט, הוא אסף לו 80 מיליארד דולר, עשה את זה בתור משקיע, אבל כסף זה לא המטרה היחידה שלו, בעצם הוא תורם את הכסף שלו לצדקה, לאיש השני בעולם, בעושר שלו, ביל גייטס. וורן באפט גם מחפש אהבה, הוא מחפש מטרות מגוונות, אבל אפשר לתאר בינה שרוצה רק כסף, ושתשתמש בשיטות מתוחכמות, גמישות, כלליות כדי להשיג את הכסף. אין דבר כזה בעולם, אפשר לדמיין דבר כזה. אבל הדוגמה הזאת קצת קרה, קצת פשוטה, רק כסף, אז נדבר על שלום. אפשר לתאר יצור ששואף למקסימיזציה של שלום, כלומר להביא את המצב הזה של שלום למקסימום. שלום הוא מושג קצת יותר קשה להגדרה מכסף, אבל המטרות שלנו כבני אדם הרבה יותר מסובכות מרק שלום. צריך רק להביט סביב ולהבין את הנקודה הזאת. אז אפשר לתאר בינה כללית, גמישה, מלאה, שמנסה להביא לאופטימיזציה של הדבר הזה. שלום. ננסה לחשוב על עוד כמה דוגמאות של בינה גמישה, כללית, מלאה, אבל לא אנושית במטרות שלה, וגם לא בשיטות שלה. אין הרבה כאלה, בעצם אין בכלל בינה מלאכותית כזאת בעולם, אבל יש כמה דוגמאות קרובות לכך, שלא בדיוק קולות למטרה, אבל לפחות עוזרות לנו להבין את המושג הזה, של בינה על אנושית באלף. תכף בהמשך נדבר על בינה על אנושית בעין. זה בסרטון הבא.